זמרת, מתופפת, מלחינה, מנהלת המחלקה הווקאלית ברימון, והיא נשואה לפסנתרן, ג'אז, מאבד, שנדמה לי שעשית לו קודם פה שלום, הוא איתנו? לא. זה מישהו אחר? לא בעלה. אבל בעלה והיא מנהיגים את אחד מהרכבי הג'אז הבולטים בנוף המקומי, והם הוכתרו על ידי התקשורת כדבר הטוב ביותר שקרה לג'אז בארץ. אז זאת איריס פורטוגלי, שלום לאיריס. והיא תדבר עוד מעט על הקריירה המוזיקלית, בכלל על תרבות הג'אז בארץ, וגם על היכולת שלה לזהות את הכישרון הבא. איך עושים את זה? מיד. חזרנו לכם. איריס ואופר הכירו לפני 22 שנים על מדרגות בית ספר יוקרתי בבוסטון, והם מנהיגים היום את אחד מהרכבי הג'אז הבולטים ביותר בנוף המקומי, ומוכיחים שאפשר לעשות ג'אז בארץ במופע החדש שלהם, אדון סליחות. אבל חוץ מהקריירה המוזיקלית שלה, היא גם מנהלת המחלקה הווקלית ברימון, ורבים מהזמרים שכולנו מכירים היום גדלו תחת הידיים שלה. זאת איריס פורטוגלי, שלום לך איריס. שלום. ספרי לי עלייך. סיפרת מאוד יפה. בתמציתיות, גדלת בבית מוזיקלי? מוזיקלי, לא מוזיקאי. כלומר שהמוזיקה היא חלק מחיי היום-יום, אבל חס וחלילה לא... לא מקצוע. אוי ואבוי, שלא יהפוך למקצוע. רחמנא ליצלן. ממש לא. אז מה חלמת להיות כשתהיי גדולה? זמרת. כן. אבל גם אני חלמתי להיות זמרת. כן. עד שגיליתי יום אחד את התופים, וזו הייתה התאהבות, כמו שמספרים על התאהבות, הערה. שלא פסקה עד היום. פתאום הבנתי מה זה להתאהב. ומה זה לקום בבוקר, לחכות כבר לקום בבוקר ולא לרצות ללכת, והשתגעת מזה. אבל זה היה עוד יותר לא מקובל, אז גם פתאום ללמוד תופים, אם זה היה חלילית או... תופים זה לא מקובל, בת ותופים זה עוד יותר לא מקובל. בת ותופים בג'אז זה כמעט לא קיים. לא קיים? כמעט ולא. עכשיו אני מניחה שג'אז בכלל יצא שזה די גברי. אני יודעת היום, אני חושבת שאני יודעת הסיבות, אבל זה מוזיקה יותר... יש יותר גברים. כן. בשנים האחרונות כנראה קשור לנושא ש... עכשיו עם בקבוק בירה ביד, אז בכלל זה קורס. אז בשנים האחרונות יש יותר. אז עדיין העולם נשלט יותר, יש פחות נשים שמקדישות כל כך הרבה שנים למומחיות של הג'אז. וברור שלא טיפים. אז זה דבר מאוד נדיר. אבל תסבירי לי את האהבה הזאת לטיפוף. אני לא יכולה להסביר. אתה יכולה להסביר למה התאהבתם מישהו במשהו? זה, ולמרות שהייתי הילדה ששרה תמיד בטקסים, הכל היה בסדר. כן, עד הרגע הזה. אבל הרגע הוא פתאום לא עניין אותי, כלומר, זהו, זה תפס אותי, השתגעתי מהכלי הזה. יו, זה כיף. כן, כן. זה שיגע אותי, זה הדהים אותי, לא יודעת מה הסיבות, אבל... ועופר, החצי השני של הצמד. אנחנו הכרנו בעצם כשכבר אחרי ההחלטה שלי להיות מקצועית, כלומר, ברגע שאתה נוסע... לברקלי קארג' ומיזו בוסם, זאת החלטה שלך שזה כנראה היה מקצוע, ושם פגשתי אותו. מתופף? לא, פסנתרן. גם זה הפוך. אבל קרה לו את אותו תהליך? הוא התחיל לנגן והוא התאהב? כן, כן. עופר התחיל לנגן והתאהב, ושנינו טיפוסים, עופר אפילו יותר ממני, עופר יותר אוטודידקט ממני. אני כן מקבלת מרות ויכולה ללמוד בית ספר ולהסתדר מצוין עם מסגרת. רק שמשהו בקלאסי, אני חושב שזה מאפיין את הנגני הג'אז, שאנחנו סקרנים ואנחנו כן למדנים, אבל אנחנו חייבים שיתנו לנו את המקום של היצירה. את החופש. חייבים חופש, וזה היה קונפליקט. לא אהבתי ג'אז, אבל אהבתי איך שמלמדים את הג'אז. נתנו לי מקום. כן. כאילו היה שם המון ידע שנשאבתי אליו, אבל היה תמיד המקום גם לאינטור שלך ולאישיות שלך, וזה שווה אותי. זאת אומרת, זה, אני חושבת שזה אופייני לכל הנגנים בכל העולם, שאני נפגשת עם נגני ג'אז, זה תמיד מאוד אינטליגנטים, כן סקרנים, כן רצו ללמוד, וכמו מדענים חוקרים, אבל חייבים את האינדיבידואליות הזאת, ולא לנגן כמו שנגנו מאוד בשנים לפניהם, כן. ושיתנו להם מקום לנסות ולטעות ולזרום. וכך זה נראה ונשמע. הנה. כבר מכאן עומדים צוקים ומחכים, מחכים. כבר מכאן
יש דברים אחרים, מגדלים, ציפורי ענק, שעוני תוקיה מוזרים, ערבה מכאן, הכל אחר, לא כדאי להרחיק מערבה מכאן. מספיק להגיע עד קצה החול, מקום שם המלח מחליט את גדרות הזמן. איך זה לעבוד ביחד? אי אפשר להימנע מהשאלה הזאת. זה מדהים בסופו של דבר. זה כל פעם, אני היום, בדיוק השבוע קראתי, שזה לא מצחיק, כשהתחתנו כולנו אמרו לנו שזה מתכון לכישלון. והיום קראתי באיזה מקום שהמתכון לחיים, זוגיות מאושרים, זה לקחת משימות משותפות. כן. ויצירה משותפת. מה יותר מזה את אומרת? אז זה מה שאנחנו עושים בעצם. יש לנו אותו חזון. שנינו חזרנו לארץ לפני 20 שנה, עם החלטה שאנחנו עושים פה את האומנות שלנו ועושים פה את הג'אז. אבל יש פה קהל לזה? יש פה קהל. ישראל, תקשיבי לי טוב, עם העצמת ג'אז. יש פה סצנה מטורפת של ג'אז. יש פה נגנים מדהימים. וזה נושא לכתבה בפני עצמה. ברור. כי הם מספרים לי שאתה הולך בניו יורק, הבחור הזה שראינו שם בקליפ, שהוא תלמיד שלנו, היום כבר אלי דג'יברי, אומר, אתה הולך היום בניו יורק, אתה אומר שאתה ישראלי, עושים לך כבוד, בטח אתה נגן ג'אז ענק. ישראל היא יצואנית של נגני ג'אז מדהימים. אבל אולי לא סתם יצואנית, כי כאן אין מספיק קהל לזה. לא, אבל קודם כל הרמה שהם מגיעים, מתחיל מזה, הם מגיעים לרמה מאוד גבוהה. אני חושבת שישוב, הקשר הזה של כן למדנות ואינטליגנציה וסקרנות, מצד שני, הצורך שלך תמיד להיות נורא ישראלי, הצורך שלך להיות אינדיבידואלי ולעשות את זה בדרכך. וזה אמרת, כרגע הגדרתי ג'אז. ואני יכולה להגיד לך שכל שנה מגיעים מברקלי קולג' אוף מיוזיק לבית ספר רימון לחפש כישרונות צעירים ולתת להם מלגות. ומספרים שאחרי ארצות הברית, ישראל מקבלת את הכי הרבה מלגות. לא, מבחינה מספרית הם מוצאים פה לצד ארצות הברית, אבל יותר מצרפת, יותר מיפן, יותר מתחשבי, כל המדינות האלה, ישראל מוצאים את הכישרונות הגדולים ביותר. אני לא יכולה להגיד לך שהם אחר כך יחזרו לפה, אני לא יכולה להגיד לך שיש פה אחר כך, זאת אומרת, אחר כך התמודדות היא מטורפת. כן. אבל בפירוש יש פה רמה מדהימה. ובתור מנהלת המחלקה הווקלית ברימון, כמה מתוך הסטודנטים שמנסים להתקבל לבית הספר, למוזיקה הזה, כמה מהם חולמים על ג'אז? באחוזים לא הרבה. באחוזים, עדיין, תמיד, אני מניחה, אני לא יודעת להגיד לך, שיותר מ-80% ירצו להיות בפרונט, ועם השירים עם להיטים ברדיו, וזה בסדר, פופולריים. כשאתה בוחר בג'אז, אתה יודע שזה הפופולריות היא בערבון מוגבל. אז יש כמובן כאלה ויש שהם מדהימים, אבל זה מבחינת אחוזים תמיד יהיה פחות. כשאת יושבת שם באודישנים במבחני הקבלה, כמה מתוך אלה שאת רואה את יודעת להגיד בוודאות שמזה יצא סטאר? מעט, אבל זה קורה. מעט מאוד, אבל זה קורה. כי סטאר זה תלוי בעוד המון דברים, אבל נכון. אני זוכרת את הבחינות שכתבתי כוכב. מי למשל? אני אדבר על אלה שהיום כן כוכבים. כן, למשל, ברור. מירה עווד אני זוכרת. הדהימה אותי בבחינה, באישיות החזקה, באותנטיות. כלומר, זה אלה הדברים החשובים. כל יפה כמובן. כן, כי לכולם יש סביר, אני יכול לרוב שבאים למבחנים. זה חלק, אבל הם לא מבינים שזה חלק קטן. כן. אבל יש למשל בן אדם עם קול נורא יפה ונורא מחכה אחרים. הוא מאוד משתדל, כל כך משתדל שנאהב אותו. וזה כמו עם אהוב, כשמשתדלים אתה בורח. כן. ופה האיזון הזה, מעט אנשים מגיעים שכבר יש בהם את האיזון של זה אני. והוא לפעמים יותר חשוב מ... שאני יודעת שאני אוכל לטפל בכל אחרי זה. כן. לא בטוחה שבאישיות אני אוכל לטפל. ולפעמים אתה רואה כשבן אדם כבר אומר, הלו, הנה אני והנה האמת שלי ואני שלם איתה, וזה לא הרבה קורה, וזה לפעמים יותר חשוב מהמיומנות הדווקא, שזה אפשר ללמוד, וזה קרה, קרה. את היית שם כשקרן פלס באה להיבחן, כשמירי מסיקה, הדור הזה? כן. אני יכולה להגיד שאני זוכרת את הבחינה של מירי מסיקה. קרן פלס אולי לא נבחן, לא זוכרת אותה בבית ספר כמובן, אבל אני בפירוש זוכרת את מירי מסיקה, אפילו מה היא לבשה. הייתה עם מדים. לא מירי מסיקה, סליחה, קרן פלס. הייתה עם מדים, והגיעה, והיה בה משהו גם עם אמירה ועם ביטחון
שאתה לא רואה בדרך כלל את התלמידים. שדווקא אצלה הפרונט לקח לו המון זמן להתפתח, כי במשך שנים היא כתבה לאחרים, כן. והכינה לאחרים, עד שהיא החליטה כן. לצאת לקריירה משל עצמה. אם כי משהו, זאת אומרת שוב, אני רואה, אני בוחנת את הביצוע, כראש מחלקה ווקלית אני רואה איך הם פשוט באים ושרים, אני רואה פן אחד, ועדיין היה בה איזה, יש לבן אדם איזושהי אמונה עם האמת של עצמו, וזה אתה, הרבה פעמים אני כן רואה, ואני דווקא את זה זוכרת מהבחינה שלה. הבית שלך היום הוא בית מוסיקלי? כן. הילדים? בהחלט. יש לנו שלושה ילדים. הבת בלהקה צבאית, פסנתרנית מאבדת. ועוד שני בנים פסנתרנים נפלאים. אני לא דחף, הם לא הלכו לבתי ספר שתובעניים רק במוזיקה. כל החיים פתוחים לפניהם, אני לא יודעת מה הם יעשו כשהם יהיו בוגרים. כן. אבל נורא נחמד החזרות הביתיות והדברים שהם עושים בבית הם מדהימים. וזה קורה באמת? חמישתכם, כל אחד תופס את הכלי שלו, ויש סשנים של שישי אחר הצהריים? יש סשנים, לפני אירועים משפחתיים, בר מצווה של זה, וזה נורא נחמד. אוי, בטח תמיד מבקשים מכם לעשות את זה קטע. לא, לאירועים שלנו, לאירועים שלנו. וגם כל אחד מהם יש לו את הרכב שלו, זה לא יאומן. כאילו, אנחנו צריכים לעשות בוקינג על המקלדת. מה את אומרת? כתוב ביומן שהיא תפוסה לו, והיא תפוסה לזה, ואנחנו צריכים, או החדר חזרות תפוס, מאוד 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 עמוס ושמח. זאת אומרת, אפשר לחיות בארץ כמוסיקאי. זה אפשר, אתה לא תחיה רק מנגינה, אתה תשלב עוד כל מיני דברים. זה בדיוק העניין. כלומר, יש כאלה אולי שגם חיים רק מנגינה. אני יכולה להגיד שכאימא, אני החלטתי, שלחיות רק מנגינה, אומר לא לראות את הילדים. אז אני עשיתי החלטה שאני הולכת על מקום שאני מרגישה בו, מאוהבת בו מאוד, זה חינוך מוזיקלי. אני אישית בן אדם שאוהב אנשים, ועל במה הם נעלמים לי אחרי זה, ואני נשארת רק עם הנגנים. כשאני מלמדת, יש לי קשר לאורך שנים. יש לי יחסים נורמטיביים, כן? כן. מקום עבודה, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה. זה שהם חיי קהילה, שלמוזיקאי אין. אז אני אישית מרגישה עם זה מאוד נוח. את גם רואה את ההתפתחות של אותו אדם, מנקודה אחת לנקודה אחרת לגמרי. כן, אני עושה את זה ברימון, אני מלווה אותם 3 שנים, אני עושה את זה בתיכון, בהרצליה, שאני מלמדת במגמת מוזיקה, מנהלת אותה, ורואה ילד מגיל 15, ואחר כך משם לרימון, מלווה אותו כבר חתיכת תקופה, כן. ויש כבר כמה כאלה, זאת חוויה מאוד גדולה. מה עם התסכול של אלה שלא מצליחים? תראי, קודם כל, אני מאמינה שכשיש לך את הפרפר הזה, לך תעשה אותו. אני לא צריכה להסביר את זה לאנשים, אתה נראה שזה יקרה. לפעמים מתוסכל גם להיות עורך דין, אפילו מצליח, אבל שאתה, אבל בוער בך העניין של, אבל הייתי חייב גם לנגן. כן. ואני חושבת שבן אדם, אם הוא נתן, קיבל את עצמו, ולמד את מה שהוא באמת רצה, ונוכח בעצמו לדעת שזה כנראה לא יעבוד, הוא יהיה הרבה יותר שלם. עם איכשהו מקצוע, או שישלב, או שיעשה את זה בדרכו. אני חושבת שיש בעייתיות מאוד גדולה, כשכל החברה מסביב וההורים מטיפים לו שהוא עושה טעות. כי אם הוא בסוף ילך להיות רופא, החיים שלו לא יהיו, שזה נכון. חלום, לא תמיד יהיו כל כך קלים. עכשיו, החיים שלי הם מאוד עמוסים, אבל מראה שאני מאוד אוהבת אותם, אני לא מתעייפת מזה ואני שלמה עם זה. אז, ועובדה שמצאתי איזושהי קומבינה, שהיא גם במה, אבל גם להיות בבית ובבוקר ללכת לעבוד, קומבינה שאני מרגישה הייתה מעולה, כי זאת כן. הייתה דרכי. אז אני חושבת שללכת אחרי הלב, בכל זאת. זה תמיד עובד. אדון סליחות, ככה נקרא מפה? אדון הסליחות, אני רק אספר שגם מה שראינו בקליפ, חלק מההחלטה שלנו לעשות את הג'אז פה, ג'אז איכשהו לחבר אותו לתרבות הישראלית. 20 שנה זה ממש פרויקט והחזון שלנו, כי ג'אז במקור המוזיקה האמריקאית, פחות מתקשרת. ואופר ואני מאוד מאוד חשוב לנו לחבר אותו בכל מיני אופנים לתרבות הישראלית. ובכל דיסק לקחנו קטע או שניים של נכסי צון ברזל, מהזמר העברי, כמו כן, פורמטיקה, כן. פרצה, צר, אתר, והפכנו אותו לג'אז. הפעם בידון הסליחות, זה בעצם עם הקלה. אנחנו 10 שנים רצים בארץ עם מופע גוספל. עד עכשיו רצנו איתו, גוספל ג'אז, והחלטנו שבגלל שגוספל, שוב, מוזיקה שחורה, נוצרית, לקחת עכשיו את רוח הגוספל ולייצר את הגוספל שלנו, ולקחנו תפילות יהודיות ופיוטים יהודיים ועם עיבודים מדהימים, לבוש מדהים של אופר. ושלך? לא, העיבודים שלו. אני חלק מהמבצעים.
נפלא, אבל הוא המעבד, המנהל המוזיקלי, ובעצם מנצח על 19.